הקדמה דרושה חג הסוכות. וגם מתבאר בהם מעלת הימים שבין יום הכיפורים לסוכות, וגם ימי הסוכות עצמם מעטיבם. ובתחילה אכתוב ואבאר המנהגים הנצרכים. אנחנו בעמוד רשת צד דיזיין בשאר הכוונות. לנהוג בהם, מה המנהגים הנצרכים לנהוג בהם, ואחר כך אסדר לפניך כל הדרושים זה אחר זה בהר היטב. ומתחיל. הנה, בעת נטילת הלולב, שלא על ידי זמן ההקפה, צריך לנענע הלולב והנענועים הנודעים להמשיך החסדים ממקורם ושורשם אשר בדעת איזה ירפין. אז למה יש את הנענוע הלולב? כדי למשוך את החסדים ממקום זה ירפין. מהדעת דזיר אנפין, על ידי הלולב, שם האיברים של זיר אנפין, כדי למשוך את הדעת שתימשך מהאיברים של זיר אנפין, מגופו לנו כבר. כמו שהתבר בדרושים. אבל בזמן ההקפה, אין צורך לנענע הלולב. למה? כי החסדים שמושכים על ידי ההקפה הוא בסוד אור מקיף הנגלה. ואין צריך לנענעו. אז הוא אומר לנו, כשאתה נוטל את הלולב, יש שני סוגי אורות בנטילת הלולב. יש את הלולב שאנחנו אומרים, שמנענים את הלולב, זה כשאנחנו אומרים, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, ואנה השם הושיענה. אנחנו נענים בלולב, והנענוע הוא כדי למשוך את האור הפנימי של החסדים של זעיר אנפין. לעומת זאת, הקפת המזבח, או בזמננו הקפה, הספר תורה, הוא כנגד אור מקיף, אז שם לא צריך נענוע. הלאה. גם צריך שלא להפריד כלל האתרוג מן הלולב. למה? אומר שהאתרוג הוא חלק מזעיר אנפין. לא כפי שאנשים חושבים שהאתרוג הוא המלכות. והאיברים האחרים של הדס, לולב והערבה הם שייכים לזעיר אנפין. הוא אומר זה לא נכון. ומביא לנו, בעמוד שין זין, אומר, זה טעם איסור הפרשת האתרוג מן הלולב בעת נטילתו. זה שלא אני לא אעשה ככה, אלא צריך להצמיד אותם. צריך לחברם יחד. כי הלולב הוא היסוד. והאתרוג הוא האתרת הדבוקה, עמו בלי פירוד. וזה סוד הנזכר, כך אומר שם, בספר הריקנטי, על עניין אותו החלום, שראה אותו חכם, שהיה מפריד, האחרונה, של שם הוויה, של זעיר אנפין, משאר ג' אותיות ההוויה. והיה זו, עד שהיה מפריד האתרוג מן הלולב. ולהיות. כי המלכות נאחזת בשמאלה, לכן אתרוג בשמאל. אבל עם כל זה, אין להפרידו מן היסוד. אז כשנגיע לשם, אנחנו נלמד על זה יותר, ונסביר את זה יותר בעריכות. רק פה, הבאנו את הכתוב שם, בלי להסביר אותו יותר מדי, אבל כשנלמד על דלת המינים, נסביר את זה יותר. אז מה אנחנו זוכרים מכאן, עד כאן? שיש לנו בלולב ומנהר
שתי בחינות. בחינה אחת, זה נטילת אל עולה ואם אני אנועה, שזה חסדים פנימיים דזיר אמפין. בחינה שנייה, זה הקפת המזבח, שבו לא צריכים לנענע. זו הייתה ידיעה אחת. ידיעה שנייה, לא להפריד את האתרוג מארבעת המינים, גם כשאתה מנענע וגם כשאתה מקיף את המזבח. למה? כי זה חלק מהזעיר אמפין, זה לא דבר נפרד. הלאה. הנה. בית נטילת הלולה... סליחה. גם סדר ניהנו הלולב, ככו. להוליך הלולב למרחוק, ולהחזירו להביאו פעם אחת, וכן פעם בית, וכן פעם ג'. הרי ג' הולכות וג' הובעות. מכל קצה מבק, שלא כאותם הנוהגים לעשות ג' נענועים בהולכה וג' נענועים בהובעה, בהובעה אחת. איך הם עושים? אני מראה מה צריך לא לעשות. עושים ככה. נענוע, נענוע, נענוע. אחר כך נענוע, נענוע, נענוע. בבא, לא כך. אלא איך צריך לעשות? צריך לעשות. נגיד אני עושה לימין. אחת, שתיים, שלוש. ומביא ללב. לא בדרך ככה. שלוש פעמים לימין. אחר כך שלוש פעמים לשמאל. אחר כך שלוש פעמים קדימה. אחר כך שלוש פעמים למעלה. אחר כך שלוש פעמים למטה. ‫אחר שלוש פעמים לאחור. ‫כך סדר הרי הקדוש. ‫ימין, שמאל, קדימה, ‫חסד גבורה תפארת, ‫נצח למעלה, הוד למטה, ‫יסוד, שאיתו המלכות אחור. ‫זה הסדר. ‫זה המרחב הנכון ‫בין תילת הלולה. ‫חסד גבורה תפארת, ‫ימין, שמאל, אמצע, ‫נצח למעלה, הוד למטה, ‫יסוד אחור. אנחנו נלמד גם בהמשך, זה רק הקדמה. מה מכוונים בכל נענוע? ולמה דווקא הכוונה הזו ולא אחרת? זה רק אמר לנו שצריך ג' הולכות וג' הובעות. בכל צד. גם תיזהר. שלעולם תיקח על עוליו ותנענעו בדרך גדילתו. שהוא שורשו למטה וראשו כלפי מעלה. אפילו כשתנענע נגד מטה. שלא כאותם הנוהגים אז לחוף ראשו של עוליו כלפי מטה. והשורש בידם כלפי מעלה. למשל, אם זה, רגע אני אביא, הנה יש לי עת. נאמר שזה העת, זה הלולב, והלולב עומד ככה, עם ראשו למעלה. כשאני מנענע למטה, אז איך אני צריך לעשות לא ככה, אלא ככה. תמיד הראש למעלה. גם כשעושים אחורה, לא לעשות ככה, אחורה, אלא ככה. תמיד הראש למעלה, ולא אחורה. ברור? קצת מוזר שהוא מלמד אותנו מעשה, איך עושים. הרי פנימיות התורה צריכה ללמד אותנו מה לכוון, אבל יש קשר. כשאתה עושה את הפעולות הללו, תכף נלמד בהמשך, מהם הכוונות הראויות לכוון במעשים אלו. אבל כבר אפשר לומר, שאנחנו רוצים למשוך את האור מהדעת, והדעת היא למעלה. זה לא שאני רוצה שהאור כבר נמצא במינים, אלא אני רוצה להביא את הכוח ללב, שהלב שלי, שהוא הרצון לקבל, שאיתו עבדתי מראש השנה עד יום הכיפורים, וביום הכיפורים הלכתי לנקודה הפנימית שלי, עכשיו אני רוצה לתקן את הלב. אז איך אני אתקן את הלב? על ידי זה שאני אקבל את אור הדעת, דעת חדשה,
דעת של זירה אלפין, שהוא דעת של אמונה והשפעה, אותו אני אביא ללב. אז אני צריך להוריד את האורות הללו, את צורת ההיגיון הזה, שהלב שלי, שהמלכות, ככה התחיל לחשוב. אז דרך גדילתו. ועל זה גם שאלנו, יש להבין מה הזהירות הגדולה נצרכת במעשה. הכל כך מדויק, עד כדי שהדבר מוליך אותנו להקפיד על המעשה ונמצאנו חס ושלום, שוכחים את הכוונה שהיא חשובה יותר. כפי שמלמדנו רבנו הקדוש הבעל שם טוב, בל יחמיר בהלכות. לא לעשות הלכות, לא להחמיר בהן, אלא שאנחנו רואים שדווקא במועדים, לא בימים הרגילים, במועדים יש עניין של החמרות. למה? כי העבודה שם היא מדויקת ולא כללית כמו שאר ימות השנה. שאר ימות השנה זה כמו שאתה עובד עם המון העם שבך. במועדים אתה עובד עם צד הצדיק שבך, כי יש עליית עולמות. כשיש עליית עולמות, אתה במדרגה יותר גבוהה. אז אתה צריך לעבוד יותר מדויק. ואולי אפשר לומר עוד דבר, שבימים האלה המיוחדים, מועדים, שיש עילוי לאדם, אז יש יותר סיכוי שלא ישכח את הכוונה. אז כדאי לעשות מעשה מדויק ולהקפיד עליו, כדי שלא ישכח את הכוונה. לא כדי, סליחה, כי יש לו יותר סגולה לא לשכוח את הכוונה. אנחנו רואים גם בחוש, איך דווקא בימים האלה, אנשים מחפשים יותר את הכוונה, ומדברים יותר על הכוונות בפעולות שלהם. גם יותר אנשים עושים את הפעולות, אבל גם שואלים ומתעניינים מה הכוונה בדברים. זה כמו דומה לאדם שביום יום עושה הרבה פעולות ומעשים ולא כל כך שם ליבו אליהם. אבל אם יש לו אירוע מיוחד, כמו חתונה, יום הולדת, בר מצווה, אירוע של יום הנישואין שלו, אז הוא מבקש כוונה מיוחדת. אשתו אומרת לו, היום אנחנו סוף סוף יוצאים. למה? יום הנישואים שלנו. אסור לך לשכוח. ומה זה משנה? מה, אתמול לא היינו נישואים? רק היום ביום הנישואים, פעם בשנה אנחנו נישואים? לא. זה יום מיוחד, אז אפשר לכוון בו יותר. יש בזה טעם גדול. לא סתם אנשים מתעקשות על זה. יש טעם גדול בימים המיוחדים האלה, כי יש אפשרות לכוון את הלב. לכן כך בעיה. מועדים, אנחנו רוצים ומבקשים לכוון את הלב ביותר. ימים אחרים לא צריך, גם צריך. כל רגע ורגע צריך לכוון את הלב, ואנחנו לא יכולים תמיד. אז בימים המיוחדים, אנחנו מתאמצים יותר. לכן אנחנו גם מקפידים יותר על המעשה. גם כשהולכים לאירוע מיוחד, פתאום מתלבשים בבגדים יותר יפים, כמו בשבת. יש בגדים מיוחדים לשבת. מה זה משנה עם איזה בגד אני הולך? העיקר הכוונה שבלב. לך זרוק, מהודר, יפה, לא יפה, מה זה משנה? אלא, שכשיש אירועים מיוחדים, שיש שבת, יש חתונה, יש אירוע מיוחד, אתה מתלבש יפה. לא רק כדי להיראות בפני אנשים. אלא כי זה אירוע מיוחד. אז זה רק קצת הרחבתי כדי לפייס את דעתי, בעיקר שצריך להחמיר דווקא במועדים. למה לפייס את דעתי? כי אני לא אוהב החמרות במעשה. כי אני מאוד רוצה שנהיה קשורים לכוונה. אבל
הרי אנחנו עושים מעשה רב, ורבותינו בפסח החמירו מאוד, עד כדי שהחמרות נראות דמיוניות לגמרי, כמעט ולא שייכות. ובסוכה אפילו לא שותים מים מחוץ לסוכה, למרות שהלכתית מותר. מותר לאכול סעודה, או לא סעודה, מותר לאכול אוכל שלא קבעת עליו סעודה מחוץ לסוכה. אנחנו נזהרים אפילו לא לצאת עם אוכל בפה מחוץ לסוכה. בסוכה שמתי עץ מסוים למעלה בגג, וגילי בא מבוהל, לא, מה שמת את זה? זה עץ שעבר היה בו ברגים. אז אני אומר, מילא כשהיה בו ברגים, אז הוא נגיד לא בסדר, אז כשיש ברגים הוא לא זה לא טוב, נתאמר אותו. אבל כשהברגים עליו, אין ברגים. אז כאילו, עכשיו העץ נתמד, הוא התקלקל, הכוונה שלו התבלבלה, התקלקלה, הוא... מדובר בעץ, זה חומר, זה קצת הפרזה, ככה, ידור בהפרזה. אתה יודע, אם הייתי רוצה לקנות לסמלה לאשתי, הייתי אומר לו, תשמעי, סמלה ממש נהדרת, יד שנייה אבן, מישהי לבשה אותה כבר. מה זה משנה? עכשיו היא לא לובשת אותה, גם כיבסתי אותה. מה היית אומרת? אבל זה בדיוק מה שאני אומר. אני שואל אותך מה היית אומרת. מדובר בחומר. מה היית אומרת? שמלה זה חומר, היא לא הייתה מסכימה, נכון? לא כולן, אבל אלה שמהדרות לא מוכנות ללבוש יד שנייה, הן רוצות חדש. למה? מה זה משנה? ולמה יד שנייה עולה כל כך זול? לא רק בגלל, יכול להיות מאוד מאוד טוב, אבל יד שנייה, אתה קונה מכונית, יד שנייה, כבר פחות טוב מיד ראשונה. למה? אבל הוצאתי את הברגים, אבל זה שומש. אם זה שומש, זה כבר נקרא שזה לא שווה 200, עולם הזה ועולם הבא, אלא זה נקרא כמו אלמנה. אין לה צד הזכר השלם שלה. אין לה אלא מלא. אז דווקא אני מצדיק מאוד את גילי שצעק עליך ככה. החיצוניות משובבת לב. אבל אם זה רק החיצוניות, בלי נקודה פנימית, אז אני מבין אותך מאוד שזה נראה כמפריע. אבל אם זה מקושר גם למשהו הפנימי, אז יש איזושהי שלמות בזה. שאנחנו רואים, שאנחנו רוצים גם את הדברים החיצוניים כשליחים של הדבר הפנימי. השליח של אדם כמותו. לכן גם השליחות צריכה להיות יפה. כתוב גם, זה אלי וענווהו. ענווהו, לשון שיהיה נווה, יפה. במעשה הזה שאני עושה את הסוכה, בטח שאיכפת לי אם בעץ הזה היה פעם ברגים בסכך או לא. סכך זה גימטריה 100, זה גימטריה עמודים, זה מדרגת בינה. בינה צריכה להיות נקייה לחלוטין, בלי רבב של טומאה עליה. בלי שפעם החזיקה טומאה. למה כהן גדול צריך להתחתן עם בתולה? למה? מה זה משנה? אלא שבקדושה כזאת חייב שתהיה קדושה אלאית. מה, לא יכול להיות שהיא בתולה ויותר בפריצות מאשר לא בתולה? כן, יכול להיות. מאוד יכול להיות. אבל יש עניין בנקודה החיצונית גם כן בחיים. אז הוא אומר ככה, אני ממשיך. אבל תראה, גם אני כתבתי על זה ארוכה, כי גם אני לא אוהב כמוך, מי שמתעסק בפנימיות, מאוד קשור לנקודה הפנימית. אבל אנחנו צריכים להיזהר לא לזלזל בחיצונית. ביום-יום, אומר לנו הבעל שם טוב, אל תחמירו. אבל במועדים המיוחדים, כן, תשים גם נייר כסף על הקיר, שחס ושלום לא ייגע הכלי בקיר.
ותיזהר שלא תשים כוס על שולחן שלא היה עליו נייר כסף כשר למהדרין מן המהדרין, ושחז ושלום לא תאכל גם מלפפון בפסח. למה? מה הבעיה? קילפתי אותו, הרבי לא אכל. מה, אתה משוגע? אז מה אם הוא לא אכל? אבל היום רואים שזה כשר, יש עניין של מעשה רב. זה נקרא למעלה מהדעת. אבל הדעת שלי לא אומרת ככה, זה בדיוק למעלה מהדעת. הדעת של רבותיי היא דעת אמת, והדעת שלי היא דעת שגויה. אני צריך להתרגל, להרגיל את הנפש שלי לעשות לפי דעת רבותיי. אחרת גם תפילין לא הייתי מניח. שאני לא רואה בכלל את הפרשות מה כתוב שם, ודווקא הפרשות האלה לא מאוד מאוד משובבות את ליבי לעקוד את קו השמאל שלי, הייתי מחפש פטנטים הרבה יותר טובים. למה ללכת עם ציצית שמפריעה, במיוחד מי שהולך עם חוטים עבים, פה צריך ללכת סתם בתוך המכנסיים, ספרדים, אשכנזים מוצאים אותם החוץ. כל המצוות כולם, יש בהם היגיון, יש בהם עניין שנעשה אותם גם למעלה מההיגיון שלנו. למה לשחוט מהצוואר ולא מהעורף, כותב בעל הסולם, מביא את דברי חז"ל, כדי לצרף בהם את הבריאות. איך זה מצרף? לא יודע. מאיפה אני יודע? הקדוש ברוך הוא יודע, אמר לי לעשות כך. אומר, הלכות אני אעשה, אבל הפרזות, וואלה, זה כבר לא הגיוני. ותגיד לי, זה הגיוני כשאתה עושה חתונה? לדאוג שיהיה דווקא המפות המיוחדות האלה, ודווקא התפרה היום, לחצי שעה הזאת של החופה, מזמינים תפרה מיוחדת, שלמים 3,000, 4,000, 5,000, לפעמים גם יותר, רק לאיך תהיה מסודרת החופה והדרך לחופה. בשביל מה? אצלך זה לא יקרה. הנה עוד אחד. לא, הכוונה שזה לא יקרה באמת בחתונה, שאין איזה שום קשר... הדוגמה על החתונה היא רק דוגמה שאנשים מקפידים על חיצוניות במאוד מאוד. כשהדבר חשוב, ביום החתונה, ביום רגיל בבית, האישה יכולה להסתובב עם שמלה שעולה 100 שקל. תגיד לה, תקני שמלה של 100 שקל, לבנה, פשוטה, בחתונה. יש אנשים מזכירים ב-10,000, מזכירים, סוחרים, סליחה, סוחרים ב-10,000 שקל, שמלה לערב אחד. זה נראה טירוף. אבל תגיד, לקלות, תראו שהיא שמלה פשוטה, היא חייבת להראות, היא אומרת, כל החיים חלמתי רק על הערב הזה. אנחנו כל השנה חולמים על סוכות, מתי הגיע סוכות? שנשב בצל האמונה. מי שלא מרגיש את זה, יום החתונה לא חשוב לו, אז הוא לא נוהג ככה. אבל למה דווקא שמלה כזאת היא לבנה, אם שצריכה להיסחב על הרצפה ומתלכלכת ככה, וצריכה כמה זוגות נעליים, כי צריכה לריקודים האלה נעליים כאלה, לריקודים האלה נעליים כאלה, צריכה להחליף, זה טירוף. יש שבע ברכות, כל יום צריכה שמלה אחרת, מיוחדת לשבע ברכות. למה? מה זה הטירוף הזה? גם סדר הנענועים של הלולב, או בוו קצוות, על דרך וו הצירופים של י' כ' וו. כמה צירופים יש בשלוש אותיות? כמה? איך יודעים כמה צירופים לפי מספר האותיות? 1 × 2 × 3. 6. אם היה לנו 4 אותיות, כמה צירופים יש ב-י' כ' ו-ו' כ'? 24. 1 × 2 × 3 × 4. אז רק ב-י' כ' ו-ו'. למה רק ב-י' כ' ו-ו' ולא ב-ה' אחרונה? כי מדובר על זעיר אנפין, על הבחינות של זעיר אנפין. אז יש 6 צירופים. וגם נזכר בספר הזוהר, בפרשת ויקרא, בראיה מאמנה, בדף י"ז, עמוד א', זה בנוסח הישן.
מהדורה לא של הסולם. והנה הם כסדר אבק, ממש נזיר רמפין, שהם חגת נהי. מה זה חגת נהי? הצדדים. ולכן נענוע הראשון הוא לצד ימין, שזה חסד, לצד דרום. אתה עומד עם הפנים למזרח, וככה אתה עושה את הנענועים, ואתה מנענע קודם כל לצד ימין. כמה? שלוש פעמים. הולכה והובה, הולכה והובה, כשהלולב כלפי מעלה. אחר כך נענוע בית לצד צפון. צד צפון זה קו שמאל, מבחינת הגבורה. אז חסד ימין, גבורה שמאל. מה אחרי חסד וגבורה? תפארת. איפה תפארת? קדימה. זה הדבר החשוב. קדימה, שלוש פעמים. אחר כך, אחרי תפארת, נצח. נצח זה למעלה. האידאה, נענים למעלה. אחר כך הוד, למטה. לא השמיים, אלא הארץ. למטה. ויסוד, שהוא מצורף למלכות, הוא אחורה, צד מערב. זאת אומרת, בצד מזרח, באמצע, וקדימה זה צד מזרח. אז דרום, צפון, מזרח, מעלה, מטה, מערב. זה סדר הנענועים. כך, סך מספר הפעמים של נתינת לולב, הם, ופה יש קצת מחלוקת. הוא אומר, פה, במקום הזה הוא אומר, סך מספר הפעמים של נטילת הלולב הם, פעם אחת בעת הברכה, שמברך בבוקר על נטילת לולב, בעלות השחר. ואחר כך דלת פעמים אחרות, באמצע סדר ההלל. והם, והודו להשם כי טוב, הראשון, פעם אחת. שאז מחלקים לפי התיבות. הודו להשם לא מנענים, לעומדים, סכם שם השם, הודו להשם עומדים, כי טוב, כי לעולם חסדו. אחר כך מענה, השם הושיע נא, לפי ההברות. לא לפי התיבות, לפי העברות. נא. ימין, נא שמאל. השם לא מנענים. הושיעה נא. ואת זה עושים כפול. והודו לשם כי טוב האחרון פעם אחת. יוצא לנו ארבע פעמים בקריאת ההלל. והנה טוב, שאחר עלות השחר, שהוא כבר יום, קודם שתתפלל, תיטול הלולב בתוך הסוכה ותברך עליו. למה? כי זריזין מקדימים למצוות. וברגע שמותר, ביום הראשון במיוחד, ברגע שמותר כבר לעשות את המצווה, הזריזין מקדימים למצוות. ולכן ברגע שאפשר, אתה מראה את הגעגוע הגדול שלך, את הרצון הגדול שלך לעשות את המצווה, אז אתה עושה את זה מיד בעלות השחר. ואחר כך, הדלת נענועים של הלל יהיו בבית הכנסת. אבל יש סגולה יותר גדולה, אם יש מקום ואפשר יהיה דבר, מה טוב היה אם היית מתפלל בסוכה, כמו שאנחנו בעזרת השם עושים, שבנינו סוכה גדולה, בניתם סוכה גדולה ברוך השם. כדי שתתפלל ותיטול לולב בברכתו, השעה הראויה שאחר תפילת השחרית קודם עלינו. אז לפי זה, הוא אומר לנו, שפה בשעה ראויה אליו שהוא אחר תפילת שחרית, קודם ההלל. אז זה השעה הראויה. למה אמר קודם בעלות השחר?
כי בעלות השחר, עוד לא התחלת את התפילה. כשאתה הולך לבית הכנסת, אתה מתפלל. אז הוא אומר, אז עדיף כבר בעלות השחר. אבל אם אתה בתוך הסוכה, אז לפי זה בשעה ראויה אליו. שוחר תפילת שחרית, קודם עליה. אז השעה ראויה. ככה אנחנו באמת נוהגים. שאלת שאלה, מדוע בהלל אנחנו צריכים תיבה שלמה? ובאנה שמשה ענה, מספיק לנו רק עברה, רק חלקיק. ככה עלה בדעתי הקלושה, שאולי זה לא נכון, אבל יש לזה קצת יסוד. והודו לשם כי טוב, זה מה שאנחנו עושים כלפי השם. אנחנו, כשאנחנו עושים כלפי השם, צריכים להביא תיבה, שזה אותיות הבית, צריכים להביא דבר שלם, מבחינתנו. אבל אנא השם הושיע נא, זה מה שאנחנו מקבלים מלמעלה, אז כל חלקי קטן שמקבלים מלמעלה הוא דבר שלם בשבילנו. לכן אנחנו יכולים גם לחלק את התיבה עצמה, שבשבילנו חלקי כתיבה הוא לא דבר שלם, אני לא מבין ממנה כלום. מה זה אבל כשאני מקבל מלמעלה, שזה מה שהשם משפיע לי, אז יש לנו יסוד. כל דבר בא מלמעלה, בא בשלמות. אפילו אם ניתן לי דבר קטן מלמעלה, הוא דבר שלם. אולי. זו הסיבה שככה אנחנו מחלקים. בענה השם, חלקיק של דבר שבשבילנו דבר שלם. כשאנחנו נותנים להשם, אנחנו צריכים לראות שהוא שלם מבחינתנו. לכן לוקחים תיבה שלמה, שהיא מבחינתנו מייצגת דבר שלם, ועוד אחת היא לא דבר שלם מבחינתנו. ועניין דלת עניינויים, שבתוך קריאת העלל הנזכר, צריך שיכוון בכל פעם כנגד הוויה אחת במילואה. אמר כותב חיים, חיים הכוונה, רבי חיים ויטל, זרח צדיק וקדוש לברכה, ככה הוא כותב, נמצא לעניות דעתי, שהם, בכל פעם י' כ' ו' כ', ומנענים ארבע פעמים, הם סוד עם סג מאובן. גם בעניין הלל צריך לכפול כל הפסוקים בית פעמים. מין פסוק עוד איך כי אני תעני. וכולי. עד סוף ההלל, שהוא פסוק, הודו לו השם כי טוב, האחרון, ואפילו הפסוקים שלאחר, אנא, השם הצליח אנא, ברוך הבא וכולי, אלי אתה ועודקה וכולי, הודו לו השם, כל אחד יכפלנו בית פעמים. לא כותב למה, כותב שככה צריך לעשות במקום הזה. אז עד לפה בהקדמה, קצת דיברנו מעבר, אבל בעיקר למדנו את המעשה, מה הכוונות. ולמד בעזרת השם, למד במאמרים הבאים, את הכוונות שהן כוונות חשובות מאוד, ומחר אנחנו בעזרת השם נתחיל עם שאר הכוונות, דרוש ג' דרוש חג הסוכות, לעבור דרוש צדיק ט'. עד כאן היום, תודה רבה.